יצירת טפסים בגוגל. קודם כל פיתחו את גוגל כרום. היכנסו לאתר גוגל. היכנסו עם שם המשתמש והסיסמה שלכם, ועברו בעזרת הסרגל השחור העליון לכונן. לחצו על צור, טופס. כתבו את שם הטופס. בחרו את העיצוב של הטופס ולחצו על אישור. בחלק העליון ניתן להקליד תיאור טופס, כלומר טקסט כללי כעזרה למשתמש, לדוגמה. שימו לב שהשאלה הראשונה, השדה של השאלה הראשונה כבר מופיע. בשאלה הראשונה כתוב כותרת השאלה, אנחנו נחליף את שאלה ללא כותרת ונכתוב פה את כותרת השאלה. כותרת השאלה היא בעצם השאלה. למשל, אני רוצה לשאול את התלמיד מה שמו, אני אכתוב פה שם התלמיד. טקסט עזרה, אני יכול להקליד כאן, נא הקלד רק שם פרטי. סוג השאלה, יש לנו סוגים שונים. במקרה הזה אנחנו נבחר בסוג טקסט, כי אנחנו רוצים שהתלמיד יוכל להקליד הקלדה חופשית קצרה. אנחנו לוחצים על בוצע, והגדרנו את השאלה הראשונה. כדי להוסיף שאלה נוספת, נלחץ על הוסף פריט, נקליד את כותרת השאלה. שוב, סוג השאלה נבחר במקרה הזה טקסט, ובוצע. שאלות נוספות, שוב נלחץ על הוסף פריט. אגב, אפשר ללחוץ על המשולש שמשמאל להוסף פריט ולבחור מראש את סוג השאלה. בואו ניקח שאלה מסוג בחירה מרובה. נשאל כאן את התלמיד מה המגדר שלו, ובאפשרויות נקליד זכר. אפשר ללחוץ כאן עם העכבר או טאב במקלדת, ונקליד נקבה, אפשר להוסיף כמה אפשרויות שנרצה, ובוצע. בחירה מרובה מאפשרת למשתמש לסמן רק אפשרות אחת מתוך האפשרויות הקיימות. בואו נוסיף שאלה נוספת, הפעם מסוג תיבת סימון. נשאל את התלמיד אילו שפות הוא יודע לדבר. ונקליד את האפשרויות, עברית, אנגלית, רוסית, ערבית. ויכול להיות שיש לנו גם שפה נוספת אחרת שאני רוצה שילד יוכל להקליד. במקום לבחור אני אלחץ על הוסף אחר ובוצע. שימו לב שתיבות סימון ובחר מתוך בחירה מרובה נראים די דומה. בחירה מרובה זה נקודות ואז אפשר לסמן רק אפשרות אחת מתוך האפשרויות הקיימות, ותיבות סימון הם ריבועים והתלמיד יכול לסמן יותר מאשר אפשרות אחת. בואו נשאל את התלמיד לשנת הלידה שלו, נוסיף פריט. הפעם מסוג בחר מתוך רשימה. נקליד פה שנת לידה ונקליד אפשרויות. 1990, 1991 וכו'. בוצע. נוסיף עוד פריט, הפעם מסוג סולם. סולם כפי שהיה נקרא קנה מידה לפני כן, או סקייל באנגלית. נקליד פה את כותרת השאלה. ואנחנו רוצים לאפשר לתלמיד לבחור בין 1 ל-5, אפשר לשנות את הסקאלה מ-0 למשל ועד מספר כלשהו עד 10, נשאיר את זה בין 1 ל-5. אני מקליד פה את התוויות, תווית ה-1 היא כלל לא מרוצה, ומרוצה מאוד זה יהיה 5, ואני אלחץ על בוצע. אנחנו יכולים להוסיף עוד פריטים, סוגים שונים של פריטים, ניתן למצוא עליהם הסברים באתר שלי, הסברים טקסטואליים. כאשר סיימנו ליצור את הטופס, ניתן להקליד כאן את הודעת האישור, אפשר להשאיר התגובה שלך נרשמה, או לכתוב כאן משהו אחר, ולבסוף נלחץ על שלח טופס. אפשר לפרסם את הטופס בטוויטר, בפייסבוק, בגוגל פלוס, אפשר להעתיק את הקישור שנמצא כאן ימין בעכבר עליו, והעתק, ולהדביק אותו באתר, כך שמתוך האתר הילד יכול להגיע אל הטופס. ואפשר גם לשלוח ישירות במיילים אל המיילים של התלמידים, ובסופו של דבר נלחץ על שלח. אז בואו נלחץ על בוצע, ובזה סיימנו את יצירת הטופס.